ברוכות וברוכים הבאים לערב פתיחת שבוע התרמה של ילדי ובוגרי צעד קדימה. אני אבי גרייניק ואני גם בחור שמתרגש. תשמעו, אנחנו בשנה לא פשוטה, שעדיין עוברת על כולנו, וכולנו נושאים תמיד תפילה להחזרת החטופים במהרה אמן, ולחיזוק חיילי וחיילות צה"ל, אבל גם העבודה בעורף שלנו חייבת להמשיך. ולכן היום אנחנו כאן בשביל ילדי המחר. ומי יחשוב על המחר? אלה שחושבים צעד קדימה. כי הילדים שלנו לא יכולים לחכות. לא יכולים לחכות ליום שאחרי, והערב הזה הוא יותר מערב התרמה. לא רק ערב התרמה, הוא סיפור של תקווה. התקווה של כולנו. בשנה שעברה כולנו גילינו שיש כוח שמחבר אותנו, כוח שנקרא אכפתיות. אנחנו כאן הלילה, כי אנחנו מאמינים שכל ילד, בלי קשר לאתגרים הספציפיים שלו, ראוי לחיות כדי לרכוש כישורי חיים, לחלום ולהגשים. צעד קדימה לא רק מלמדת. צעד קדימה זה עמותה של מאמינים. צעד קדימה מאמינה בכל ילד, בכל משפחה, בכל חלום. חלום שנראה בלתי אפשרי? אפשרי. אז מי מאיתנו לא רוצה להיות חלק מנס קטן? נס קטן שביחד עם כולם יהפוך לנס גדול. ובשביל הנס הזה, אתם פה, כי חשוב לכם שצעד קדימה תמשיך להגשים את החלום של הילדים הכל כך מיוחדים שלנו. אז בואו נציץ בחלומות שלנו וקבלו הצצה לחלום אחד יפה. איזה יופי, לא ידעתי שיש כזה בכלל. מהמם, נשמע מהמם. אז אני מבקש להציג לכם את האיש שיודע להפוך חלומות למציאות, האיש האחד שיכול לספר לכם את הסיפור האמיתי של צעד קדימה הכי טוב. הוא מומחה בחיבור בין חלום למציאות, מנכ"ל צעד קדימה, גיא סולומון. שלום גיא. קודם כל, תודה על המפעל חיים הזה. ואני חייב לשאול אותך משהו. למה דווקא עכשיו? זאת אומרת,
אני מבין למה דווקא עכשיו, אבל אנשים מפונים בצפון, בדרום, עדיין לא חזרו לביתם. המלחמה עוד שורקת לנו מעל הראש, ולמה מכל הזמנים שבעולם עכשיו, דווקא עכשיו זה חשוב? תראה, אבי, המלחמה אכן נמצאת פה ונוכחת לצערנו, והיא נמשכת כבר המון זמן. והילדים שלנו לא יכולים לחכות. הם לא יכולים לחכות שהמלחמה תיגמר, הם לא יכולים לחכות שהתורמים יתפנו מהכסף שהם מפנים בצדק לצרכי המלחמה, הם לא יכולים לחכות שהממשלה תסיים את העבודה שלה בנושא המלחמה ותתפנה לטפל בהם. הילדים שלנו לא יכולים לחכות לכלום, הם צריכים אותנו כאן ועכשיו. נכון. ואני אומר לך, בכל יום, כבר 38 שנה, שצעד קדימה לוקחת את הילדים האלה, בכל יום, צעד אחד נוסף. מצוין. טוב, אז תראה, אתה ואני פה נמצאים בתוך אולפן, יש פה צלם בשם ניר, יש עוד ניר שהוא הבמאי, שמביים את המצלמות כאן, אבל אם לא היו מפנים אליי מסך שבו הייתי רואה פרצופים, הייתי חושב שאנחנו לבד, אתה ואני. אבל אנחנו לא באמת לבד, נכון? לגמרי לא. אני אגלה לך סוד, אנחנו אמנם עמותה די משמעותית, אנחנו פרוסים, ואתה יכול לראות פה את האנשים מאילת בדרום, ובאר שבע, וירושלים, ונס ציונה, ראשון לציון, אור עקיבא, באמת פרוסים בפריסה מאוד מאוד רחבה, אבל המטה של העמותה, אני אגלה לך בסוד, הוא נורא נורא קטן. אני לפעמים אומר שהוא אפילו סזיפי, זה 6 אנשים. 6 אנשים סך הכל שמחזיקים את הדבר הזה, והעבודה המשמעותית מתקיימת בשטח, עם הילדים שלנו. אבל אנחנו לא באמת לבד, כמו שאמרת, כי לבד אי אפשר ואין סיכוי שאנחנו נצליח להתקדם. יש פה מאות אנשים שמלווים אותנו, זה מתנדבים, וזה הורים, וזה אנשי צוות מסורים. הורים לילדים ולבוגרים של צד קדימה שהם בעצם בעלי מוגבלויות. נכון. ההורים של הילדים שבהם אנחנו מטפלים, הם חלק בלתי נפרד מהארגון הזה, ואתה יכול לראות את כל הפרצופים פה, יהיה לך קשה להבדיל מי זה מי, אבל תאמין לי, יש פה הורים, ויש פה ילדים גם, ויש פה אנשי צוות ומתנדבים, ועוד אנשים טובים. ולמה כולם פה? כי אנחנו החלטנו. ב7 לאוקטובר הנורא הזה, אנחנו קיבלנו החלטה שלא משנה מה קורה, אנחנו את הפעילות של צעד קדימה ממשיכים. וזה למה? כי הילדים שלנו לא יכולים לחכות. הם לא יכולים לחכות שתיגמר המלחמה, ליום של אחרי, לשום דבר אחר. הם צריכים אותנו כאילו לא קרה כלום, ואני ממש גאה בצוות המדהים שלנו, שהצליח למעלה משנה להשאיר את המציאות הזאת בחוץ. וואו, אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם לא הייתם צעד קדימה, אם לא הייתם העמותה החשובה הזאת, אז נחמד גם שאתם צופים בנו בזום. תודה שאתם פה איתנו, אתם שליחים ואנחנו עוד תכף נבין עד כמה אתם חשובים. טוב, אז כמו שאמרתי, אני רואה פה הרבה פרצופים בזום. אתה מכיר את האנשים האלה? כן, אתה מכיר, זה הורים, זה אנשים שאתה בקשר איתם. אז זה לא רק קמפיין. זה לא רק קמפיין, כי זה מסע בעצם. נכון. המסע הוא לגיוס כדי להגשים חלומות. בין השאר. נכון, נכון. זה לא סתם מסע, זה מסע של אמונה. ואם תשאל אותי אמונה של מי, זה אמונה של האנשים של צעד קדימה בילדים, ביכולות שלהם, ביום-יום שלהם, שהם לוקחים כל פעם את הלא יכול, לכן תצליח. וזה מסע יומיומי שהוא מתחיל כל בוקר מחדש, בשער של המסגרות שלנו, כשהצוות מקבל את הילדים, גם בחיוך, גם בחיבוק, וגם בהרבה מאוד אמונה, והמסע הזה ממשיך משנה לשנה, כבר 38 שנה, ולכן היום הזה שאנחנו נמצאים פה, בהחלט הוא יום קריטי בשנה הזאת. שוב, לאור המציאות שאנחנו נמצאים בה, היציאה הזאת לאירוע התרמה היא חשובה תמיד, על אחת כמה וכמה בימים האלה. יאללה, בואו נתחיל לצאת לדרך. תודה, גיא. אני שמעתי שלצד קדימה יש קטע, יש להם גישה מאוד מיוחדת, שנקראת גישת החינוך המדריך. ואם תרצו הסבר, מה זאת הגישה הזאת? הרי מה זאת הגישה הזאת, שיטת החינוך המדריך? אני יודע להסביר. גישת החינוך המדריך זה גישה טובה, טובה מאוד. וכדי להסביר אותה, בואו נראה סרטון אחד קצר. גו.
חושב שאני מתחיל להבין. ואני גם מבין, חברים, שהערב הזה הוא לא סתם ערב, זה לא רק ערב של חלומות, זה ערב של צעד אמיתי קדימה בשביל כולנו. ואם אנחנו חולמים כל מיני חלומות, נגיד... צודק. מישהו פה אומר שאני צודק, לנגן בכלי נגינה, ואנחנו רוצים גם להגשים את זה, אז כדאי שנקבל השראה מסימון. סימון. כן. אני מבין שאתה מנגן. כן. תשמע, אני אומר לך, דוגרי, אני רואה פה בן אדם בעל מוגבלות, אני בתור אחד שמנגן, אני יודע שאני צריך את הידיים, אז איך אתה מנגן? זהו, פיתחו לי מקרה מיוחד ממכללה בחולון. פיתחו לך מכשיר? כן. מיוחד? כן. מאיזו מכללה, אתה יודע? שהייתי בחולון. וואו, מחולון? כן. איזה מכשיר? ובמקרה גם אני גר שם, אז אוקיי, איך אתה מנגן על זה? וואו, אני לא מכיר מה זה. מחברים לי את זה לכיסא. מחברים לכיסא? כן. יש פין כזה. מין, כן, משהו שאתה לוחץ? לא, משהו ששמים, וזה נשאר קבוע ואני מנגן. אתה מנגן עם האצבעות? כן. וואו. אני פורט. טוב, סימון, כן. שאלה לי אליך. כן. למה אתה פה מתגייס ומסייע לקמפיין? בגלל שחסרים לנו מחשבים, וגם אנחנו רוצים לבנות בעתיד גינה טיפולית. גינה טיפולית. וחסר לנו גם ארקנות, שזה כלי הנגינה. ארקנה? כן. ארקנה זה שם של הכלי נגינה? זה מה שהמציאו. כן. אנחנו גם עובדים עם זה. וואו, איזה יופי. טל, אפרופו טל, שלום לכם, זה טל. שמעתי שאתה משתתף באחד המרכזים של צעד קדימה. כן, בנס ציונה. בנס ציונה, ותגיד... ואני בראשון. אתה בראשון, נס ציונה ראשון. וחלמת פעם שתצליח לנגן על כלי מוזיקלי? חשבת על זה פעם? לא. אני גם לא. איזה צעירים, איזה חבר'ה צעירים אתם. איזה כיף, איזה צעירים מרשימים אתם. לא יודע מה איתכם, בשבילי אלה הגיבורים האמיתיים. ואני בטוח, הרגשתי אותך, ואני בטוח... אני גם מנגן על אותו כלי נגינה שסימון מנגן. כן, ברור, אני יודע. ארקנה. ארקנה. ארקנה זה נשמע בטורקית, אורקונו. עכשיו שאנחנו פה, אנחנו מבינים את החשיבות העצומה שבתמיכה, בקמפיין. חלום למציאות, כבר הבנו. כן. ואם בכל זאת עד עכשיו לא התרגשתם מספיק, בואו נראה איך נראית הגשמה של עוד חלום. עד שלא חווים ועד שאין ילד עם צרכים מיוחדים, לא מבינים מה המקום הזה נותן לילד, כמה זה ממלא את החיים שלו וממלא את החיים של המשפחה. כשהבת שלי עושה משהו קטן שאני יודעת שהיא למדה. היא למדה שם, היא למדה במעון של צעד קדימה. כשהיא עושה את זה, אצלנו בבית זה חגיגה. אקשן. תודה. אז קודם כל אני מאוד שמח שאני פה, ואני שמח שגם אתם פה. איזה כיף. כמה זמן אתם חושבים שצעד קדימה עוסקת בללוות את האנשים שלה? את הילדים ואת הבוגרים שלה? נגיד, אתם חושבים שאולי זה חודשים, שנים? איפה? הרבה יותר. הצוות המסור של צעד קדימה מלווה את הילדים המיוחדים מהרגע שהם תינוקות ועד לגיל מבוגר. זה בדיוק היתרון של הארגון הזה. אז פגשנו את הבוגרים, אז עכשיו אפשר גם להכיר את הדור הצעיר, כדי שנבין איך עושים עוד צעד קדימה. אני פונה למייקי. מה קורה, הגיבור מייקי? בסדר. יופי, אתה יכול להצמיד טיפה את המיקרופון, תתאמן בלהיות זמר בכוכב הבא. כן. תגיד, איפה אתה לומד, מייקי? בבית ספר צעד קדימה. פשוט. מה זה פשוט? פשוט ונפלא. כן. מה אתה הכי אוהב בבית ספר? אני הכי אוהב שמשחקים, שתלמידים משחקים איתי. ואיזה תלמידים יש שם? תלמידים עם כל מיני עניינים שקשה להם דברים? כן, למשל, נועם, אסף, ולילה. תמסור להם דש למצלמה. אתה יכול להסתכל פה על המצלמה, תמסור להם דש. כן? תגיד להם שאתה בזום והם לא. ואני...
אני בזום. יש. אנה, שלום, אמא של מייקי. ספרי לנו בבקשה על המסע המשפחתי שלכם עם ילד כמו מייקי. אז קודם כל, שתי הילדים שלי נכנסו לצעד קדימה. למייקי יש תאום, ומתחילת הדרך אנחנו בצעד קדימה. התאום של מייקי סיים אצל עדינה. תכף נפנה לעדינה. המשיך להתקדם, ויצא לבית ספר רגיל, וצמצם פערים. ומייקי, ילד מיוחד שלנו, ממשיך את הדרך שלו בצעד קדימה. אחלה מייקי ואחלה דרך. מלא שנים במשפחה. את זוכרת את היום הראשון שלך ושל מייקי כשהבאתם אותו למסגרת החינוכית? זה משהו שהוא היה... כמובן. קודם כל לחץ עצום. לקח לי קצת זמן להבין שהילד שלי בידיים טובות, ושאני יכולה להיות רגועה, ואני יכולה אפילו לחזור לישון בבוקר אחרי ששמתי אותו בבית ספר. נורמלי? ולסמוך על האנשים, וכל יום לשחרר את הילד שלי שהוא מגיע בחיוך. וואו, זה כל כך הרבה. זה מאוד חשוב לאמא פרנואידית כמוני. ואם את לוקחת את ההתחלה, לפני ובזמן ההתחלה של צעד קדימה, והדרך שעשיתם היום, מה את מרגישה שזה מוסיף לכם לחיים? מעבר לבנפיט של לבוא ולעשות שנץ בבוקר עוד פעם, אבל דיברת קצת על האלמנט הנפשי של האנשים שאת בוטחת בהם. איפה זה מוצא אתכם היום מול מייקי? איפה מייקי התקדם? קודם כל, כמובן שלאורך כל השנים ישנה התקדמות, והצוות הנפלא עושה את כל המאמצים בשביל לקדם את הילדים ולהביא אותם להישגים. כל שנה יש לנו תוכנית לימודים אישית לכל ילד, שבעצם אנחנו מציבים מטרות לשנה הבאה, וכשרואים את המטרות האלה שהילדים שלנו משיגים אותם, אין אושר כזה. ושהילדים שוב פעם מגיעים למסגרת ומקבלים את כל הדברים שהם זקוקים להם בשביל להתקדם, פשוט נחת. את מדברת ואני חושב על זה שזאת עמותה. וזאת עמותה שמגייסת כסף עבור הילדים, ואנחנו חיים במציאות של בלי להיכנס ללמה ומי ומו ומה, שבו אנחנו עושים את הדבר ההגיוני והמצופה מאיתנו, לדאוג לצרכים של ילדים בכלל וילדים עם צרכים מיוחדים. מה שמביא אותי לעדינה, שאת בעצם, במילים שלי, את המדריכה המקצועית הרוחנית, את החזון החינוכי של צעד קדימה, את מה שנקרא קונדקטורית, וגם גננת של ילדים. את יודעת מה? למה אני מדבר הרבה? ספרי את, מה את עושה בצעד קדימה? אז אני קונדקטורית, וכמו שאמרת, באמת זה האיש מקצוע, אני אשת חינוך, שמתמחה בשיקום וטיפוח אישיות אורטו-פונקציונלית. את יכולה לחזור על זה? טיפוח ושיקום אישיות אורטו-פונקציונלית. זאת אומרת, להפוך ילדים קטנים שלא תמיד בטוחים שהם מצליחים להסתדר עם העולם מסביב, לטפח להם את האישיות ולתת להם את הביטחון ואת היכולת להסתדר בסביבה שלהם, עם החיים, עם האתגרים שהחיים מציבים בפניהם, ולהרגיש שהם מצליחים והם יכולים לעשות הכל. נראה לי שאת צריכה לעבוד איתי. עם הרבה אנשים. ומה, אם אנחנו נמצאים פה בעניין של הילד המהמם הזה משמאלי, מה את רואה במייקי? אז זה ממש, זו דוגמה מדהימה, כי באמת מייקי כשהוא הגיע לגן, אני מכירה את מייקי מגיל 3, הוא הגיע אליי לגן הצעיר, ובהתחלה כשהוא הגיע, הוא היה ככה ילד מתוק ומקסים כמו שעכשיו, אבל הוא היה מאוד שקט, והמשחק שלו היה די עצמי ככה, לבד, הוא פחות התייחס לסביבה, וגם הוא לא הלך. ולאט לאט ראינו את השינויים שחלים בו, כי שמנו לעצמנו את המטרות יחד עם המשפחה, יחד עם אנה, הצבנו את המטרות, ולאט לאט, יד ביד, הלכנו קדימה וצעדנו, והנה היום אנחנו רואים את
הילד המקסים הזה. איזה מזל. כן, מתנהל איזה מזל שיש צעד קדימה, לא מייקי? חברותי, מקסים. ממש מזל שיש צעד קדימה, לא? כן. תזכירו, בצד קדימה יש חינוך ילדים מיוחדים. כן. שאני אומר שצוות יעשו לילדים כיף בצד קדימה. והם עושים. כן. מה, ברור. עכשיו אני אשאל את עדינה, לא רק על כיף, כאשת חינוך בעמותה הזאת, כמו שאמרת, מומחית לחינוך של אוכלוסייה עם מוגבלויות במילים שלי, סליחה אם אני לא מדייק, תשקפי לנו, תכלס. בשביל זה אנחנו כאן. ככה אני שואל אותך, מה חסר לך? תגידי, תקבלי. אז בגלל שאנחנו בעבודה שלנו, ביום-יום, מה שאנחנו בעצם דואגים לעשות, זה ליצור לילדים איזושהי סביבה, שהיא מאוד נורמטיבית, מאוד רגילה, מה שהם צריכים לקבל, גן ילדים, אבל הוא צריך להיות מאוד מאתגר, ולהציב בפניהם משימות שתוך כדי פעילויות יומיומיות שלהם, הם יהיו מאותגרים, וילמדו לפעול בסביבה חיצונית גם יותר מאתגרת. כישורי חיים. כישורי חיים, אבל בכל דבר, בתנועה, צריכים ללכת לשירותים, מהמקום שבו הם יושבים ואוכלים, ללכת לשירותים. לא כולם מסוגלים ללכת בצורה... אז הם צריכים גם ללמוד לגייס את הסביבה כדי... אז אנחנו מגייסים את הסביבה, מארגנים אותה, בצורה כזאת שתאתגר את הילדים, תגרום להם ללמוד, ללכת בצורה נכונה, בטוחה ויציבה, ולכן נדרש מאיתנו המון ציוד שהוא ציוד מיוחד, הוא ציוד שיקומי, הוא ציוד מאתגר, הוא ציוד טיפולי, אם זה הליכונים מיוחדים ומשטחי תנועה, וגם אם אנחנו נעבור גם לחלקים השפתיים, אנחנו צריכים גם אמצעים טכנולוגיים לתקשורת ולשפה, כי יש ילדים שמתקשים גם בזה, בדיבור. וכל זה דורש מאיתנו המון כסף, לרכוש ציוד שהוא כל הזמן גם מתקדם ומשתכלל, ואנחנו חייבים לצעוד ביחד עם ההתקדמות. אז תשמעו, אנחנו נמצאים במקום הנכון כדי לעשות את הדבר הנכון והמתבקש. אין שאלה. אנחנו הולכים להצליח פה. אנחנו נגייס את מה שצריך. ומה שצריך זה מה שצריך בשביל שהילדים יצעדו קדימה. כן? שלא יהיה ספק. אנחנו הולכים להצליח. אז תודה, אנה. תודה, עדינה. תודה. תודה, מייקי. בהצלחה כולם. בהצלחה, יאללה. ביי. תודה לכם. עכשיו אני רוצה את כל תשומת הלב שלכם, כי בעוד רגע אתם עומדים לצפות בהקרנת בכורה עולמית של סרטון הקמפיין המרכזי. מזל שיש את מייקי, אחרתו עלי קהל. אז כל מי שעכשיו צופה בזום ועושה כלים, תעזבו את הכלים. מי שעסוק בלאכול... מה? מישהו אוכל עכשיו, בטוח. אז תבלעו בזהירות, אבל תפסיקו. כי הסרטון שהולכים לראות עכשיו, אני מתרגש, הוא מסביר את תמצית הקיום שלנו, של כולנו. ויש בו את המרכיבים הכי חשובים לחברה בריאה ומתפקדת. תקוות, הזדמנויות ומבט לעתיד. אקשן.
אתם מרגישים את זה, את האנרגיה, את התקווה? אז אם מישהו עדיין לא הבין עד הסוף למה שבוע התרמה זה כל כך קריטי, יש לנו פה את גיא סולומון, שיספר לנו שוב ויזכיר לנו את המשמעות. גיא, תזכיר לנו שוב מה שאנחנו כבר יודעים, אבל חשוב שיאמר. למה התרמה הזאת היא פשוט אקוטית לחיים של המשפחות ושל הילדים, של הבוגרים? אז מלחמה אמרנו, וזה שתורמים הפסיקו לתרום והעבירו את הכסף שלהם לטובת המלחמה גם אמרנו, אבל אמרנו הרבה, אתה אמרת הרבה את המילה חלומות, וכשאנשים חושבים על חלומות, זה מתקשר לקריבים, זה מתקשר לבית יותר יפה. החלומות של הילדים שלנו הם נורא בסיסיים. בסדר? זה שיהיה להם כיסא מתאים שהם יוכלו לשבת עליו, שיהיה להם הליכון שיאפשר להם לנוע איתו, שהם יוכלו לקבל טיפול רגשי, שיאפשר להם להתמודד במיוחד בשנה הזאת עם כל המסביב. גם ילדים שלא גרים באזורי מלחמה, הם חשופים לסיפורים, לרעשים, לקולות, והדבר הזה משפיע, אנחנו רואים את זה אצלנו במסגרות. ולכן כשאנחנו מדברים על חלומות, אנחנו מדברים על הדברים הכי בסיסיים. ושהחלטנו לצאת את הקמפיין הזה ולצאת ולפנות לציבור, להגיד להם, אנחנו עכשיו הולכים כולנו, אתם ההורים, אתם אנשי הצוות שלנו, אתם המתנדבים שלנו, לטובת האירוע הזה, הכוונה הייתה באמת שניקח את כל מה שאנחנו רוצים בשביל הילדים, כל מה שהילדים צריכים, ואנחנו לא מקבלים אותו היום, ולא חשוב למה, אנחנו לא מקבלים אותו, כי את הילדים זה לא מעניין למה, לא מעניין אותם אם זה בגלל המלחמה, בגלל הקואליציה, או בגלל שגיא עסוק. הם רוצים וצריכים את החלומות הבסיסיים שלהם כאן ועכשיו. וכשהחלטנו לצאת את הקמפיין, קבענו לעצמנו מטרות. מה אנחנו רוצים שיקרה בקמפיין הזה? אז המטרה העקרונית היא שאנחנו רוצים לגייס מהציבור את הכסף לכל מה שהמדינה לא נותנת, לכל מה שהתורמים לשנה הזאת, שנה הבאה, בתקווה שהם יחזרו, לא נותנים. ולמה אנחנו צריכים את הכסף? אנחנו צריכים אותו לציוד שיקומי. אתם יכולים לראות את המטרות מאחוריי. אנחנו צריכים אותו לציוד שיקומי מאוד מגוון. צעד קדימה היא אחת העמותות היחידות שנותנת מענה מתינוקות ועד למבוגרים. זה אומר שצריך פה ציוד מאוד מגוון, שיתאים גם לתינוק בין 8 חודשים שמגיע אלינו למעון, וגם לבחור בין 24 שמגיע אלינו למרכז היום. אז זה ציוד שיקומי, וזה תוכניות לטיפול רגשי, וזה יכול להיות תוכניות העשרה. יש לנו תוכניות של כלבנות טיפולית שהכנסנו בשנת המלחמה, כי זיהינו שכלב עוזר לילדים להתמודד עם הקשיים שלהם. תוכניות שפתחנו גם בשנה האחרונה, שקשורות לשעות הפנאי, שהלכו והצטמצמו, הם גם ככה היו קטנות. ופתחנו מרכזי פנאי ופתחנו מועדון חברתי. כל התוכניות האלה צריכות להיות חלק מהמטרות של הקמפיין, ואנחנו ביחד, אני, אתם, ואולי גם אתה, תיקחו בזה חלק במהלך השבוע הקרוב, וביחד אני בטוח שאנחנו נצליח להביא את הציבור הרחב, לקחת חלק בדבר הזה שנקרא צעד קדימה, ובאמת לעשות את הצעד הזה, וכמו שאומר הסלוגן של הקמפיין, להפוך חלום למציאות. והחלומות האלה הם בעצם, לפני החלומות, יש את הלחם ואת החמה, שזה הדברים הבסיסיים, כל הדברים שהזכרת, וזה גם החלום, אבל בלעדיהם לא יהיו חלומות עוד יותר גדולים, ואנחנו צריכים להתקיים פה, ואם צעד קדימה לא תגשים את היעדים שלהם, זה אומר משהו לא טוב עלינו, ואני בטוח שאנחנו נצליח. אז הנה, הגיע הרגע שבו אתם הופכים מצופים וצופות למשפיעים ומשפיעות. כי חברים יקרים, כל שיתוף פעולה, כל סיפור, כל תרומה יכולים אשכרה לשנות חיים. בואו נפתח את הלב ונגרום לעולם לדעת שבכל ילד וילדה טמונים כוחות בלתי מוגבלים. שגרירים יקרים, בידיים שלכם נמצא הכוח לשנות המציאות. שלום, קוראים לי גיא ואני מנכ"ל צעד קדימה. למעלה משנה שאנחנו במציאות מורכבת, קשה וכואבת של מלחמות. בתוך השנה הקשה והמורכבת הזאת עשינו בצעד קדימה את כל מה שאנחנו יכולים בשביל להשאיר את המלחמה מחוץ למרכזים שלנו. ולהמשיך לתת לילדים ולבוגרים שלנו את המעטפת של הטיפולים, של החיבוק, של האהבה, של התמיכה שהם צריכים, כדי להפוך את החלומות שלהם למציאות. ופה אתם נכנסים לתמונה. אנחנו יוצאים בקמפיין מימון המונים, וכדי שנעשה את זה אני אשתף אתכם בכמה טיפים שיהפכו את הגיוס שלכם להרבה יותר מוצלח. צרו מעגל תומכים, קרובי משפחה, שכנים, חברים, קולגות, אנשים מחדר הכושר שאתם מתאמנים איתם. קחו רשימה של כל האנשים שאתם חושבים שאתם יכולים לפנות אליהם. הדבר השני, תייצרו חיבור אישי. אם אתם יכולים לפגוש את האנשים מעולה, אם אתם יכולים לעשות את שיחת טלפון מצוין. הרבה לפני שאנחנו מתחילים לשלוח הודעות בוואטסאפ ובפייסבוק, בואו ננסה לייצר את החיבור האישי הזה. הדבר השלישי,
תספרו את הסיפור. תנו להם דוגמה ממה שהעמותה עושה. איזה סיפור על ילד שהצליח להתקדם, על מבוגר שהגשים חלום. חסרים לכם סיפורים, תדברו איתנו ותקבלו אותם. הטיפ הרביעי, תקבעו יעד ברור. אנשים שתורמים אוהבים לדעת למה הם תורמים. ככל שהיעד שלכם יהיה יותר מוגדר, יהיה להם יותר קל להתחבר אליו ובסופו של דבר לתרום. תקבעו לכם יעד כספי, שזה האתגר שלכם, כמה אתם רוצים לגייס בקמפיין הזה. כל סכום יכול להיות רלוונטי. תבחרו מטרה מתוך המטרות של הקמפיין, כדי שהאנשים שאתם פונים אליהם ידעו למה אתם מגייסים. הטיפ החמישי, תגוונו להם את מקורות התרומה. אפשר לתרום בביט, אפשר לתרום במזומן, אפשר לעשות העברה בנקאית. והטיפ האחרון, תשקפו להם את מה אנחנו עושים עם הכסף שלהם. ההשפעה שלהם וזה שהם לוקחים חלק בקמפיין הזה ותורמים, וזה לא משנה אם הם תרמו 50 שקל או 50,000 שקל. תספרו להם מה הולך לקרות עם הכסף שלהם, מה הולך לקרות עם התרומה שלהם, איך זה הולך להפוך את החלומות של הילדים שלנו למציאות. לסיום, אני רוצה באמת להגיד, אנחנו יוצאים לקמפיין הזה עם הרבה מאוד התרגשות. אנחנו רוצים בעזרתכם לרתום את הכוח של הקהילה כולה, כדי לקחת חלק בדבר הזה ובאמת להפוך את החלומות של הילדים שלנו למציאות. הרבה תודה שאתם איתנו, ושיהיה לנו בהצלחה. אז אני רוצה לספר לכם שעל הצד המקצועי של ניהול הקמפיין הופקדה חברת צ'ריטי, חברה בעלת ניסיון רב בניהול קמפיינים, תחום הזה של גיוס המונים. ומי שייתן לנו כלים מעשיים להצלחה בקמפיין הזה, ושוב, אין לנו ברירה אלא להצליח, הוא מוטי קריכלי, שהוא לא סתם מומחה בגיוס תרומות, הוא מחשף ויש לו השפעה שתהפוך אותנו מחובבנים למקצוענים. בואו נקשיב לו רגע ונבין איך הופכים כל לייק, כל שיתוף, כל תרומה למהפכה של ממש. דבר איתנו מוטי, תודה שבאת. היי אבי, שלום לכולם. אהלן. אני רוצה לתת סקירה כללית, איך נראה קמפיין של גיוס המונים. אז בגדול זה לא קשה, כי כבר זה נעשה אלפי פעמים בשנים האחרונות. עשרות אלפי, אולי מאות אלפי אנשים היו בשלב הזה של להיות שגרירים, והצליחו בהצלחה מרובה, לאף אחד מהם לא היה ניסיון. אז ככה שיקחו את זה בחשבון, שהעיקר זה ההתנסות. חשוב. העיקר זה לקפוץ למים. ברגע שאנחנו נקפוץ למים, הדבר הזה יזרום לנו. תקפיץ אותנו. אני חושב שהדבר הראשון שאנחנו צריכים להפנים, דבר הראשון זה לעשות את הצעד הראשון, לקחת על עצמנו איזשהו יעד. ברגע שאנחנו לוקחים איזושהי מטרה, אז אנחנו מתחברים למטרה הזאת, ואז אנחנו גורמים גם לאנשים אחרים להתחבר לאותו מטרה שלקחנו. הדבר הזה הוא בעצם נותן לנו לעשות את האוטינג נכון, אנחנו יוצאים החוצה עם מטרה מסוימת, אנחנו לא הולכים לגייס כסף, אנחנו הולכים לגייס מטרה. זה הבדל, שזה הבדל, זה לא בואו נכניס כסף לקופה של העמותה, זה בואו נכניס כסף שמיד ילך לספציפיקציות שהילדים והשאר צריכים. נכון, ולכן חשוב שהיום, ממש עכשיו, ברגע זה, עוד מעט אתם תקבלו את ה-SMS, שבו אתם תלכו לקחת על עצמכם יעד. זה יהיה הטיפ הראשון שלנו לערב. דבר ראשון, תקפצו למים. אנחנו לא לוקחים משכנתה. אנחנו בסך הכל לוקחים יעד שהוא קטן. זאת אומרת, איזושהי מטרה קטנה. עוד מעט אנחנו נסביר בדיוק איך עושים את זה, אבל זה מאוד קטן. הדבר השני שאנחנו צריכים לזכור, שבשביל להצליח, אנחנו צריכים לבוא ממקום רגשי. נכון. אנחנו לא יכולים לבוא ולהסביר, תקשיבו, אנחנו צריכים ככה. בואו תדברו הכי נקי, הכי חופשי, עם אנשים שאתם יכולים להתקשר אליהם. ומי האנשים שאתם יכולים להתקשר אליהם? זה המעגל הכי קרוב אליכם. זה החברים שלכם, אנשים מהעבודה, אפילו הירקן מחנות הירקות, ואפילו הנהג מונית שאתם משתמשים בו. אין שום בעיה לשלוח לו לינק, תגיד אחי, מה נשמע? אני רוצה לשלוח לך איזשהו לינק. תשמע, אני עכשיו נכנסתי בימים הקרובים, אנחנו הולכים לעשות איזשהו משהו מאוד חשוב. תקשיבו. בצעד קדימה, אנחנו הולכים לעשות מהפכה, אנחנו הולכים להביא דברים חדשים, אנחנו הולכים לקחת את צעד קדימה, באמת לצעד קדימה, ותספרו להם על המטרה שאתם התחברתם אליה, מהמקום הרגשי שלכם. אני רוצה להוסיף משהו ברשותך, מוטי. כאדם שנמצא הרבה על במה, מה זה בן אדם שנמצא על במה? זה בעצם, אני סטורי טלר, אני מספר סיפורים. ואחד הדברים שלמדתי, שאם הסיפור לא יהיה חשוב לי, אנשים לא יתעניינו. מתי אני משכנע? כשאני נמצא פה, כי אני יודע למה אני נמצא פה, וזאת השליחות שלי. אז האמונה שלך בעניין ובעצמך, מולידה אמונה של אנשים אחרים. נכון. איך זה הולך להיראות טכנית כל הסיפור הזה? אז לפני שנגיע לפרט הטכני, הייתי רוצה לתת עוד איזושהי יריעה קטנה
בנושא הזה, איך אנחנו עושים את זה נכון. הרבה אנשים לפעמים שואלים, רגע, אז אני אשלח איזשהו בסושיאל, אני אשלח את הלינק שלי, אז אני אומר, נכון, זה שווה לשלוח בסושיאל ושווה להכל, אבל אין כמו שיחת טלפון, שאתה מתקשר לחבר שלך ואומר, אחי היקר, ערב טוב, מה נשמע, אחותי היקרה, מה המצב? יש לי משהו מיוחד להציע לך, משהו לשתף אותך, זה הדבר הכי סוגר. כמובן שפנים אל פנים יוצא לכם בתוך העבודה לעשות את זה, זה הדבר מעולה, אל תפחדו. אנשים עושים את זה כל הזמן, והם מצליחים דווקא בגלל האינגנג'מנט. על החלק הזה שאתה מגיע ואתה לא מפחד, והצד השני יעריך אותך על זה שעשית את זה. כי הם מבינים שאתה מחובר לדבר הזה, וזה מה שהם צריכים לדעת. ליצור מגע רגשי. בדיוק, הם לא צריכים מעבר לזה, הם גם לא ממש מבינים מה בדיוק אתה מגייס. הם מבינים שאתה בתוך זה, ובגלל שאתה בתוך זה, הם יעשו. אם הבנו את הטיפ הזה, ניצחנו את המערכה. לגמרי. עכשיו הדבר השני החשוב, לפעמים בן אדם שואל את עצמו, רגע, אבל כמה בן אדם יתרום? היום המצב לא כזה פשוט, לא יודע בדיוק כמה הוא יתרום. תנו להם לבחור. תשלחו אותם לדף הקמפיין, בדף הקמפיין הם יכולים לבחור שלל של יעדים, מתרומה חד פעמית עד תרומה קטנה חודשית. ואל תפחדו לבקש, יכול להיות שאנשים רוצים לקחת חלק מהותי בקמפיין שלכם, ולקחת סכום קטן בחודש, אבל שנפרס למשך שנה, ויש הרבה פעמים שאנשים עושים את זה, תנו להם לבחור, פשוט תציעו להם שבתוך הדף של הקמפיין הם יכולים לבחור איזשהו יעד שהם יבחרו בו. זה שני הדברים החשובים. ברשותך תרשה לי להוסיף, שאם אתם מציעים את זה לבן אדם שהוא טכנופוב, או מישהו שהוא מאגר טכנולוגי מבוגר, שפחות, תנסו לעזור לו, ללוות אותו, להסביר לו עד כמה זה פשוט, אולי אפילו בשיחת וידאו, או להישאר איתו בטלפון. זה לא מסובך, עכשיו תלחץ על זה, עכשיו תעבור למסך ההוא, כי זה יכול לעשות הבדל. נכון, ואפרופו זה, יש לנו גם כן אפשרות לתרום בביט, שזה מאוד פשוט, לוחצים שם על כפתור הביט, ואוטומטית זה לוקח אותך כבר לביט, אתה בוחר את הסכום, וזה נסגר. למי שקשה לו, קשה לה, תבקשו מהנכד שיתרום בביט ואתם תחזירו לו. אני אגלה לכם סוד קטן, כן? יש הרבה אנשים שבאמת מרגישים שהצד השני קשה לו קצת, הסבתא לא יודעת לחייג, אז וללחוץ על הכפתורים של האשראי, תעשו את זה בשבילהם. נכון. הדף הוא מאובטח ברמה של הבטחה של חברות אשראי, אין שום בעיה עם הדבר הזה, הדף הוא מאובטח, אין שום בעיה לבקש תרומות, כמובן סעיף 46 ומקבלים החזר תרומות, תציעו את זה תוך כדי השיחה, שזה בסך הכל מקבלים על זה החזר תרומות, וזה בסדר גמור. תשמע, אני עכשיו רוצה לתרום כבר, ואני יושב בבית, בזום, ויאללה, מוטי הדליק אותי, מה הלאה? מה פה? אז עכשיו ככה, אנחנו שגרירים. מה שאנחנו רוצים זה להתרים אחרים, לתת להם את הלינק. אז עכשיו ברגעים האלה ממש, קיבלתם SMS. ה-SMS ממש נראה בצורה הזאת, כמו שאתם רואים פה, ואתם רואים את הלינק, זה הלינק שאתם רואים, ככה בדיוק הוא נראה, וזה מה שקיבלתם. אתם צריכים ללחוץ על הלינק. ללחוץ על הלינק. ללחוץ על הלינק הזה, זה לא הלינק של התרומה, זה הלינק לבחירת היעד. מה שקיבלתם עכשיו, זה לבחור איזה יעד אתם רוצים. זאת אומרת שזה לינק שפותח אופציות. בדיוק, זה הלינק שפותח את כל האופציות שאפשרות להתחבר למטרות, כמו שדיברנו, כי יש פה כמה מטרות מעניינות, וכל אחד משהו מרגיש שהוא מתחבר אליו. ואחרי שאתם בוחרים את המטרות, אתם תראו את זה, אתם רק צריכים ללחוץ, עדכן, תראו אותם, יש פה למטה, אתם רואים את הכפתור הזה, כתוב עדכן, פשוט תלחצו עליו. ברגע שלחצתם על הכפתור, תקבלו את ה-SMS הבא, כמו שאתם רואים אותו עכשיו. רגע, אני עוצר אותך לטובת קשי הבנה כמוני, בחרת, אחרי שבחרת זה לא מספיק, לחץ עדכן, כדי שהבחירה שלך תהיה נכון. מעשית. וברגע שלחצת עדכן, וקיבלת עוד SMS, סימן שלקחת יעד. המערכת הזיעה אותך, אתה קיבלת עוד SMS עם הלינק של התרומה כבר. התקדמנו. ה-SMS אומר התקדמת. ה-SMS שולח לך את הלינק של הקמפיין שלך, את הלינק האישי שלך. אבל עוד לא הגעת לתרומה המעשית. לא. זה עדיין הלינק האישי שלך, של אבי, יהיה כתוב שם שלום אבי, זה הלינק האישי שלך, ובחרת יעד של 6,000 שקל, 10,000, מה שבחרת שם, שיהיה כתוב לך, ואותו לינק אתה שולח לכל הידידים והמכרים שלך. כשאתה בעצם תשלח את הלינק, הדף שלך ייראה ככה, כמו שאנחנו רואים אותו עכשיו, זה לדוגמה שלי, שאני בחרתי שם את הלינק, אתם רואים, זה הלינק שלי, אז מופיע שם גם כן המטרות שאני בחרתי, אתם רואים את המטרות, מולכם נמצא המטרות שלי, ובעצם אני מראה לכל העולם, שאני שולח לו את הדף שלי, שאני לא מגייס כסף, כמו שאמרנו, אנחנו מגייסים מטרות. אתם רואים את המטרות מול העיניים. השלב הבא, אתם תראו שאנשים תורמים לכם. איך תדעו אנשים שתורמים לכם? אתם תראו את זה ככה בדיוק כמו שזה נראה פה. אתם רואים את אורי, אורי תרם לי עכשיו 180 שקל. אז אתם רואים את זה בתוך הדף. זאת אומרת, אל תיבהלו
מ-6,000 שקל, משום שזאת גם עבודה שתגלגל את עצמה מתורם לתורם. זה לא אתם צריכים שיתרמו לכם 6,000 שקל, זה אתם בעצם מתחילים מהלך שבו, תאמינו או לא, אתם תצליחו לאסוף סכומים יוצאי דופן. נכון. אוקיי, אז מוטי, מתי מתחילים? אז ברגע זה, כמו שאמרנו, כולכם קיבלתם אס-אמס, כולכם קופצים למים. כולנו קופצים עכשיו למים במכה אחת, אנחנו לא מפחדים, אנחנו נצליח, ואל תפחדו מלקחת יד. היד הוא רק ידחוף אותנו, הוא רק ייתן לנו את הדרייב, הוא רק יביא אותנו. עכשיו, אני אגיד לכם עוד דבר אחד. אבי, אתה יודע מה זה להתרים 6,000 שקל? זה 20 תורמים שיתנו לך 250 שקל, אתה כבר ב-5,000 שקל. 20 תורמים שיתנו 250. שמע לי בר השגה. אתה יכול, אם אתם זוג, לצורך הדוגמה, זוג בבית, אתה יכול לפנות ל-20 אנשים, ואשתך יכולה לפנות ל-20 אנשים, אתם כבר מגיעים ל10,000 שקל. עכשיו שוב, יש כאלה שיתרמו 50, יש כאלה שיתרמו 300, יש ממוצעים. הממוצעים של הקמפיין הם באזור ה-200 שקל. אל תיבהלו, אתה יכול להביא 20 תורמים. מה זה 20 תורמים? זה 20 אנשים. בסך הכל שיתרמו לך תרומה חד פעמית. אתה, אשתך מביאה גם כן את אותו סכום תורמים. תתעלמו כרגע מהסכומים. פשוט תדאגו לזה שיהיה לכם 20 תורמים שלכם ו20 תורמים של הבת זוג שלכם. מצידי שיהיה לי 40 ב-50 שקל, העיקר להגיע ליעד. העיקר זה להגיע ליעד, והיעד עושה את שלו. זה אומר שאנשים נכנסים וזה הממוצע יסתדר. אתם רק תדאגו שיהיה לכם 20 ו-30 תורמים בדף, אתם תראו את ההצלחות לבד. תעשו את היציאה לדרך. אז הקמפיין התחיל. נכון. לא נפתח שמפניה כי עוד לא הגענו ליעד. אוקיי, אז אני מתחיל לעבוד. תודה למוטי המדהים, תודה רבה. בבקשה, ואני מאחל לכולנו בהצלחה ענקית. תודה, בהצלחה. אוקיי, בואו נעבור הלאה.